סובלים מכאבים בכתפיים, קשה לכם להוריד חפץ מלמעלה. הגעתם למקום הנכון. אני רוצה להראות לכם שני תרגילים פשוטים שניתן לעשות אותם בבית שיחזקו לכם את חגורת הכתפיים. את התרגיל הראשון נבצע עם חפץ, לדוגמה בקבוק. מה שאנחנו עושים, אנחנו עומדים טיפה עם ברכיים מכופפות, שומרים על גב ישר, ידיים ישרות ושומרים על מרפקים ישרים, ועם החפץ אנו מבצעים סיבובים. 10 סיבובים לכל כיוון, תוך שמירה על מרפקים ישרים ושהגב לא יזוז. תרגיל נוסף שאני רוצה להראות לכם, ניתן לבצע אותו על מזרון או על שטיח. במצב הזה שבו אנו עומדים על הידיים, מרפקים ישרים ושומרים על הגב ישר ובטן יציבה מכווצת, ועוברים מהישענות על כפות הידיים להישענות על הזרוע, ועולים חזרה, שומרים שוב על בטן מכווצת ועל הגב ישר ועולים. את התרגילים רצוי לבצע 3-4 פעמים בשבוע כדי לראות שיפור. שיהיה לכם בהצלחה.